היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום אני הולכת סוף סוף לעשות מדריך איפור עם הפלטה The Game Changer. אני חושבת שהגיע הזמן שאני אלמד אתכם איך להשתמש בפלטה אחרי יותר משנה מאז שהוצאתי אותה. נראה לי הגיע הזמן. אני מעלה המון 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 סרטונים קצרים כאלה לאינסטגרם, אם זה בסטורי או ברילס, אבל כאן ביוטיוב, אתם צודקות, אני לא עושה מספיק מדריכים עם הפלטה שלי, שזה כאילו עזוי ש... יש לי פלטה ואני לא עושה איתה כלום, like it's so weird, אני לא מראה לכם, אבל זו הפלטה שאני באמת משתמשת בה כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, וחשבתי שהגיע הזמן שאני אראה לכם חלק מהלוקים שאני מאוד אוהבת. So without further ado, אנחנו הולכים להרים את השיער, get started. בגלל שהבטחתי שזה מדריך לעיניים, אז אנחנו נתחיל עם העיניים, ואחר כך, אם תרצו לראות איך אני משלימה את כל האיפור, אז תוכלו להישאר, אבל אני יודעת שאתם נכנסות לסרטון ואתם רוצות כבר לראות על מה אני מדברת, שאני אפסיק לבלבל את המוח. אני משתמשת עכשיו במברשת The Duo Blends It כדי לטשטש את הקונסילר על כל האפה. אז הנה הפלטה The Game Changer, במקרה ואתם לא מכירים, פלטה של AWB, יש כאן 15 צלליות, יש כאן שילוב של מטים עם שימרים, עם נצנצים, וגם בתוך, לצורך העניין, המטים יש שוני בין הפיגמנטים והמרקמים, כי כשיצרתי את הפלטה הזו, ממש חשבתי לעצמי למה השתמשו בכל צבע, ויש צבעים שצריכים להיות פיגמנטים מאוד, ויש צבעים שעדיף שהם לא יהיו פיגמנטים מאוד, כדי שנוכל לטשטש אותם בקלות. אז זה בעצם הרעיון והמחשבה לגבי מה יש בתוך הפלטה. הלכתי כמובן על שילוב של דברים ניטרליים, קרירים יותר, חמים יותר, יש כאן גם כמה pops of color כדי שיהיה גם בכל זאת כיף, כי כל הרעיון מאחורי הפלטה שלי זה בעצם שהלקוחה שלי תוכל לרכוש פלטה אחת שיהיה בפלטה הזו את כל מה שהיא צריכה, ויהיה מט ושימר ונצנצים ופיגמנטי ופחות פיגמנטי ולוקים ליום ולוקים לערב ומשחק בצבע ודברים ניטרליים, זאת אומרת הכל בתוך פלטה אחת. זה בעצם המחשבה שלי, בגלל זה גם יש את המראה הגדולה והיפה הזאת ליד, כדי שתוכלו להסתכל במראה תוך כדי שאתם עושות את זה. בגלל שרציתי שגם יהיה קל לשימוש, שזה אחד הדברים החשובים במותג שלי, אחד הערכים החשובים במותג שלי, זה שהמוצרים שלי יהיו קלים לשימוש, גם למקצועית וגם לחובבנית. אז הנחתי את הצבעים בצורה... שכך יהיה לכם מאוד מאוד קל להרכיב לוקים. אז אתם יכולים ללכת נגיד כשלישייה במצב מאוזן, או בצורה מאונכת. Oh my god, I'm so bad at it. Horizontal, vertical, whatever. בקיצור, שלישיות כאילו אחד מעל השני, אחד ליד השני, אפשר גם באלכסון. זאת אומרת, היום באמת התלבטתי איזה לוק אני רוצה להראות לכם, כי אני התלבטתי בין הלוק הזה של שלושת הצבעים האלו ושלושת הצבעים האלו, ואפשר את אלו ואפשר גם את אלו, זאת אומרת אפשר באמת לשלב פה, פשוט תיקחו את הצבעים שליד וככה תוכלו להרכיב לוקים. אז ממש ממש התלבטתי מה לעשות, אם לעשות משהו שהוא יותר מאופר או פחות מאופר, ובחרתי ללכת על משהו שהוא ככה בין לבין, מאוד מייצג אותי, שמצד אחד זה ניטרלי, אבל מצד שני עדיין מנצנץ וכיפי, אז לוק שלגמרי יכול לשמש אתכם כאילו ליום יום, או גם לאירוע, להכל. אז אני הולכת היום לעשות את השלישייה הזו, כי אני חושבת שגם הוורוד, הרבה אנשים אולי לא יודעים איך להשתמש בוורוד, וגם הגליטר הזה, שהוא מאוד מאוד מנצנץ, הרבה אנשים גם אולי לא יודעים להשתמש נכון בצללית הזו, אז אמרתי, אני אראה לכם כמה אופציות. אני לוקחת מברשת שהיא דחוסה, שטוחה, אבל עדיין אני יכולה לטשטש איתה. לזו קוראים The Finally Faux, היא גם מהמותג של AWB כמובן, ואני נכנסת לתוך הצללית הזו, Beat Down קוראים לה, זה צבע ורוד ניטרלי, שמאוד מאוד מאוד יפה לטשטושים, ולהמון המון המון דברים. זה חשוב שכשאתם מרימים את הצללית אתם גם עושים טאפ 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 כדי שמה שהמברשת הצליחה לאסוף מעבר למה שהיא הייתה צריכה לאסוף לא ייפול לכם על הפנים, ובעצם מה שאני עושה עכשיו זה שאני מתחילה לבנות את החלק החיצוני של העין עם הצבע הזה. אז אני בונה פה את כל החלק החיצוני של העין
ואני נכנסת ככה מעל השקע, לי יש עיניים שהן טיפונת מכוסות, אז אני אוהבת שזה נראה פה גבוה, עולה גבוה זה יותר מחמיא בשבילי, ואני לא הולכת לסגור את העין ולסגור את הכפל, אלא ממש לפתוח כאן ולקחת את זה גבוה, אני רוצה ללכת על מראה של עיניים גדולות ופתוחות ויפות. עם אותה מברשת, פשוט עם הצד השני, איפה שנקי ואין הרבה צלליות, אני עכשיו פשוט מטשטשת כלפי מעלה את המעבר הזה, ואני אישית אוהבת לעבוד עין עין, ככה יותר קל לי לעשות דברים סימטריים, אז בשלב הזה אני לוקחת את אותה צללית עם אותה מברשת ועושה את אותו דבר בצד השני, אז אני מעמיסה את הצבע, ממש ממש דוחסת מלא מלא צבע באזור הזה, איפה שאני רוצה הכי הרבה, מסתכלת טוב טוב במראה כדי שזה יהיה סימטרי, ועכשיו עולה גם פה גבוה. ששימו לב, העיניים שלנו הם לא בדיוק אותו דבר, ולכן זה חשוב לעשות את זה כשמסתכלים במראה, כי אם הייתי הולכת פשוט עם הכפל או השקע הטבעי של כל עין, היה יוצא לי משהו אחר לגמרי, כי כמו שאמרתי, העיניים שלי הם לא סימטריות. זה לא בדיוק אותו דבר, ואצל מעט מאוד אנשים באוכלוסייה, העיניים הם לגמרי סימטריות. עכשיו אני אתחיל לטשטש כפלי מעלה. אגב, בגלל זה אני כל כך אוהבת את המברשת הזו, The Finally Faux, בגלל שהיא יכולה גם להניח את הצללית וגם לטשטש. אז אני בן אדם די עצלן סך הכל, ואני לא אוהבת לעבור בין 7,000 מברשות כשאני מתאפרת, אז זה נוח לי שאני יכולה לעשות כל כך הרבה דברים עם אותה מברשת. אז עכשיו אני מניחה שאתן בטוחות שאני הולכת לקחת את הצללית הזו ולהניח אותה כאן באזור הזה של העין, ואת הצללית הזו לחדד את השקע. אז לא, זה כאילו ה-obvious, אני רוצה להראות לכם לוק אחר, ודווקא משהו שאני מאוד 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 אוהבת לעשות ביום יום. אני לוקחת את הצללית הזו, שקוראים לה hit pan, ואני הולכת להניח אותה על כל גלגל העין. אז אני לוקחת את אותה מברשת, finally faux, כבר אמרתי לכם, אני הצלנית, לוקחת את הצללית hit pan, ובעצם מניחה את זה כאן על כל גלגל העין. בעיניי הצללית הזו, hit pan, היא הצללית הכי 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 שימושית בפלטה, ולכן קראתי לה hit pan, כי הייתי בטוחה שזאת הצללית שרוב האנשים will hit pan on ראשון. כמעט בכל לוק אני משתמשת בה. אתם יכולים לראות איך אני מניחה את הצללית ככה עד השקע, ומאוד בקלות אפשר לטשטש את זה יחד עם beat down. עכשיו הגיע הזמן להשתמש בקירה קירה, הגוון המנצנץ זהב הזה. עכשיו, אם עדיין היה לי כאילו שטח נקי עם קונסילר והייתי באה ומדביקה, זה היה נתפס. אבל בגלל שכבר חיסיתי את כל האפאף שלי בצלליות, הנצנצים לא יצליחו להתפס או להידבק טוב, והם ייפלו לי על הפנים. וזה לא מה שאני רוצה, כי זה בדיוק ההבדל בין צללית שהיא שימרית או מבריקה, כמו זו, on fleek, לבין קירה קירה, שהיא בעצם נצנצים. אז אני רוצה שהנצנצים ידבקו ויתפסו לי. אז מה שאני אוהבת לעשות זה להשתמש בטיפה glitter glue, כי אני גם לא רוצה להרוס את הצלליות היפות שיש לי כאן מתחת. אני אוהבת את הglitter glue של Too Faced, אבל יש מלא מלא מותגים שמכינים בסיסים דביקים כאלה שאפשר להשתמש בהם. אני לוקחת ממש טיפונת על האצבע, ואני תופחת את זה עכשיו על מרכז האפף שלי. ואתם יכולים לראות שזה לא הפריע לשום דבר מתחת. A clean finger טובלת לתוך קירה קירה, ואני פשוט הולכת ללחוץ את הנצנצים על הגליטר גלו. Love that. Ooh, I love it, love it, love it, love it, love it, and when he goes, I follow, I follow. אני רוצה לוודא שהנצנצים לא מסתיימים בפס חד, אז אני לוקחת את הדואו בלנזט ופשוט עוברת על זה בטשטוש ככה מהיר. צד שני! על זה, מרוב שזה מבריק, זה אפילו קצת נראה רטוב, אפילו נראה כאילו שמתי אולי צללית קרם או משהו כזה. אני חוזרת לפיינלי פו, לוקחת עוד קצת מההיט פן, ואני רק כזה עוברת על האזור החיצוני, כי אני רוצה שבאמת המעבר יהיה נורא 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 רך בין הנצנצים לבין המט, ואם אני רוצה אני יכולה אפילו לחזור קצת
לביט דאון ולהחזיר עוד קצת ורוד, ועכשיו זה פשוט עניין של משחק בין שני הצבעים ועניין של טשטוש. אוקיי, בשלב הזה אני הולכת לעזוב את העיניים, אנחנו נמשיך לפנים ואנחנו נחזור לעיניים. אני לוקחת את הפריימר שלי של ניבאה ואנחנו נשים את זה על הפנים. Magic Foundation של Charlotte Tilbury. אני רצה מהר על החלקים האלה כי אני יודעת שזה לא חלק מהמדריך עצמו, אבל אני יודעת שגם בכל זאת אתם קצת רוצים לראות. קונסילר בואינג של Benefit. אני שמה את זה רק איפה שיש לי את הכאות וטיפה כאן בסוף לליפט, ואולי גם פה ופה, ולטשטש. קונטור. נפדר את הפנים, אני משתמשת בפודרה של שרלוט טילברי, זה Airbrush Flawless Finish. אני לוקחת עכשיו את הפינפוינט מברשת קטנטנה, לוקחת עוד קצת מהפן, ואני הולכת לטשטש את זה כאן, מתחת לקו הריסים. עכשיו אני מראה לכם היום לוק שמורכב מ... שלוש צלליות בלבד, אבל אתם כמובן יכולות לקחת את זה שלב אחד קדימה. אתם יכולות לקחת צללית חומה כאה או שחורה ולעשות מין אייליינר ולעשן את זה. אתם יכולים לקחת את הצללית הזו, השמפניה ליט, ולשים בזוויות הפנימיות של העיניים כדי ממש לפתוח את העיניים. זאת אומרת, אפשר לעשות כל כך הרבה עוד דברים, אבל רציתי רק באמת להראות לכם איך עושים לוק עם שלושה גוונים בלבד. אתם יכולות לראות איך זה מגדיר את העין, נותן אפקט של עין הרבה יותר גדולה ופתוחה. ואני חוזרת לפיינלי פאו עם השאריות שיש לי עדיין על המברשת של ביט דאון ושל היפ פן. אני מטשטשת את האזור הזה, עושה מזה אישון גדול ככה מתחת לעיניים, קצת כזה מחברת את זה, אתם רואים כאילו לאזור החיצוני של העין, אבל באמת אני עושה את זה רק כזה עם שאריות שעוד יש לי על המברשת, לא מעבר. Love it! מניחה את המסקה עכשיו בריסים התחתונים. כולם שואלים אותי מתי אני הולכת להוציא את המסקרה שלי, אמרתי לכם זה הולך לקחת עוד מלא זמן. אז כשכולכם ניחשתם בראשון באפריל שזה מה שאני משיקה, פשוט ממש טעיתם. אולי זאת הייתה טעות בכלל לספר לכם על המסקרה עדיין, כי זה באמת הולך לקחת עוד מלא זמן. מלא זמן. פשוט הייתי כל כך מרוגשת מזה שכאילו סיימתי את התהליך, ועכשיו זה רק נמצא בתהליכים בירוקרטיים שכאילו הייתי חייבת לספר, אבל כנראה טעות. בזמן שאני נותנת לזה להתייבש, אני הולכת לעבור לשאר הפנים, והצ'יזלר שלי רטוב מהקונטור הרטוב שהשתמשתי, אז אני הולכת לקחת מברשת אחרת של מק, ואני לוקחת שילוב מאווי והוונה מהפלטה הבהירה יותר, ובעצם מחזקת כאן את ההצללה ואת הברונזר. ממש טיפונת ככה מחזקת, לא צריך יותר מדי. עוד קצת באף ככה, רק לקבל. אני מתה על זה שאני אומרת לא צריך יותר מדי, ואז בסוף אני עושה את כל הפרצוף. מה שכן חייבים להשלים זה מהפלטה מידיום דארק את הגוון תל אביב, אז אני לוקחת קצת מזה ואני מטשטשת את זה מעל. I love that glow. ניקח טיפה מאמסטרדם, נעשה קצת הילייט. Yeah, yeah, you see that, you see that. ואחרי שיש לי את זה, אני יכולה להשלים את הגבות שלי, ג'ל הגבות שלי של מק, הפייבר ג'ל. ניתן לגבות היום מראה קצת יותר בושי ומלא, וניתן לגבות שלנו ככה לעמוד במקום היום. לסומק היום אני הולכת להשתמש בלומינוסו של מילאני. It's an oldie but a goodie. אני מתה על הסומק הזה. נשים קצת פה, כי אני באמת הולכת על מראה כזה נורא גלווי בפנים. מרגיש לי שזה יתאים. וואי, הוא מרים את כל הגלו של תל אביב מתחת. וואו, השילוב ביניהם מושלם. ומסקרה. ממש התלבטתי לגבי איזה אודם לשים. התלבטתי בין נוד לבין לשים צבע. בסוף הלכתי על צבע. אז אני הולכת לשים את ג'יין, ובואו נקווה שזה יעבוד. אוקיי, that's the look. טינג! וזה הלוק שייצרתי היום עם ה-Game Changer. אני כמובן יכולה לעשות מלא סרטונים כאלה, כל פעם להראות לכם לוקים שונים עם הפלטה. זה לוק שאני ממש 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 אוהבת, ואני חושבת שזה היה נורא נורא חשוב שאני אראה איך אני אוהבת להשתמש ב... I have some glitter on there, hold on.
אוקיי, אז זה הל... Seriously? וזה הלוק שיצרתי היום עם הגיים צ'יינג'ר, מאוד מאוד פשוט, עם שלושת הצלליות האלו. קירה קירה, ביט דאון, היט פן. אז אם זה משהו שאתם רוצים לראות שאני עושה עוד לוקים עם הפלטה, תרשמו לי למטה בתגובות. אם אהבתם את הסרטון, כמובן ללחוץ לייק, זה עוזר לי מלא, ככה אני יודעת שאהבתם ונהנתם. איפה אפשר להשיג את זה? כמובן, למטה בקופסת המידע תמיד יש לינק לרכישה מהמותג שלי, AWB. That's about it. שיהיה לכולם המשך יום נפלא. מקווה שלמדתם משהו, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye.